אז מה קורה אנשים? פה אסף מידי אקסטרים TIY, ברוכים הבאים לעוד פרק בערוץ שלנו. הפעם זה הולך להיות על סנייפר גוסט ווריור, משחק די ישן, אבל לקראת זה שיוצא 2 אני הולך לשחק בו. וכן, זה לסנייפרים, אז בואו נתחיל. נשחק על איזי נראה לי, כי אני לא טוב בסנייפרים בכלל. טוב, אני אתן לכם לשמוע. טוב, מקווה שיחה עם ילאגים. יאללה, אני רוצה להתחיל. אני מאמן אותם. Sergeant Wells will send some lead in the targets. Take notes if you have to. נו, הלאה בוא נתין את הרובי הזה. כן, אתם טירונים, תראו איך זה, איך יורים. כן, טירונים. הסנסיטיביטי קצת גבוה, נשנה את זה. נראה לי לא... אני לא פונה לי מושג. אני הרוב משחק על סנסיטיביטי גבוה, אבל כאן זה לא נוח לי. סקיפ טוטוריאל, נו. יאללה, כדי שנראה את הטוטוריאל. אני כבר לא זוכר איך משחקים במשחק כמעט. וואו. קונטרול. כנראה שהוא אומר שפה זה כשאנחנו משתמשים כשאנחנו מתכופפים יותר קל לנו לכוון. המרחק מפה לשם זה 250 מטר. אז שהנקודה הדומה אומרת לנו איפה זה עומד לפגוע. איזה פגיעה כמו פורה. למרות שזה ממש קל עם הנקודה הזאת, למרות שאני לא יודע למה הם עשו את זה. איפה? ככה אני מגדיל את... ככה נראה לי... לא. אני מנסה לא להשתמש בנקודה אדומה. ככה. כן. שיפט, את זה אני כבר יודע, אבל... שאם לוחצים שיפט... פגעתי בלי לראות את הנקודה. לא. איזה פרו, ראיתם? מה לעשות? מה רוצה? הם חושבים שהם יכולים להתחבות ממני, אני פרו. איזה פרו, ראיתם? איפה? רימונים. זה החלק אהוב עליי. סתם. לא. טוב, כבר חוזרים, סליחה על זה. חזרנו, הורדתי קצת את האיכויות, מצטער, אבל אם בכל זאת יהיה לאגים זה כבר משהו שהוא לא לשליטתי. He can hear you just based on your stance. Wells, hide in the area.
You got 45 seconds to find good cover. מה? אנחנו צריכים... יש לנו 45 שניות כדי להתחבות. אני יודע. הופה, אייטם. Attention rookies. Find Sergeant Wells. עכשיו הם צריכים למצוא אותי. וזה כאילו בודק עם המקום שלי. טוב. הם צריכים למצוא אותי. בוא נראה עד כמה הם טובים. אמרו לי שאני צריך לדבר יותר בסרטונים שלי, אבל אני כל כך על מה לדבר. אז... בוא נחשוב על משהו מהר. קודם כל תראו על המפה, הוא ממש עובר לידי והוא לא רואה אותי. הנה הוא שם בצד ימין, שמאל, כולם עוברים פה לידי. אז מה שאני אדבר אליו הוא, אני אחשוב על משהו מהר. אין ממש לא על מה לדבר, אני... אוי, גילו אותי. נו, מה זה עושה עכשיו? יואו, איזה מציק זה. זה באסה, מצאו אותי. אז בוא נחפש מקום אחר. אנחנו מתים אותם, איך זה להיות טובים. טוב, בוא ננסה להיות פה בתוך העלים. נשאר ככה, טוב. אז בואו אני... מה, הוא רואה אותי? הנה, טוב. מה אני אדבר? טוב, בואו אני אגיד לכם מה המשחקים שיש לי, שאני יכול לשחק איתם ברשת. אין לי כל כך הרבה, יש לי, נראה לי, לא יודע. יש לי W3 ברשת, מי שרוצה שיוסיף אותי. אני אשים את השם שלי בסטים בדיסקריפשן. ויש לי באטלפילד 3. אם כן, תגידו לי שאתם רוצים לשחק או משהו. ויש לי גם MW2 פרוץ, אבל נראה לי שהם מצאו אותי. דקה. וואי, איך הם לא מוצאים אותי, איזה מקום טוב. אז אם כן, אני אשמח לשחק עם מישהו. באמת שאני אשמח. הבן אדם שלי מפהק. הופה. 5, 4, 3, 2, 1, והם לא מצאו אותי. נו, קונטיניו. עכשיו נראה לי זה משימה אמיתית. One shot, one kill. Agent Mike Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site. He will set up the shot for Alpha 9, a sniper spotter team. Killing the general will put an end to this violation. טוב, בוא נתחיל. טוב, מה שאני יודע לפחות במשחק הזה, שזה גם הכי הגיוני, שאתה אמור להישאר, שלא יגלו אותך. יש לנו, נראה לי מישהו שמתצפת עלינו. יש מישהו מהאויבים. אוי, ככה דוקרים. כנראה.
יודע אם יש אויבים, אז אני לא יודע אם לרוץ, ללכת, להתחבות ו... אוי, איזה מגניב. צ'ו, איזה חזק. זה כאילו הוא עושה אנימציה של הכדור. טוב, בוא נמשיך. אז כנראה שהוא אומר לי מתי... מה? לא, איזה דרופ של ה-FPS. חכו. כל הזמן יש דרופים... כאילו... אבל כשאני מצלם את זה, אז לרוב אין לי. אולי יתחיל אם אני אמשיך הוא יהרוג אותי. נרוץ בוא ננסה לתקור אותו. איך הוא לא מת? דקרתי אותו בחיקה, נכון, זכר. טוב, יש פה עוד מישהו? אתם רואים? אני לא רואה. רוצות. כמו שלימדו אותי, להתחבות. מעניין אותי איפה הם. תגידו לי אם אתם חושבים על המשחק, על הסדרה הזאתי, בכללי, אני אישית דווקא די אוהב את זה. הוא אומר לי... טוב, עזבו, אני רוצה שיהרגו אותי. וואי. אין, איך הוא גילה אותי? איזה חרם? עוד פעם. ואקדח, יש לי אקדח גם, כמו שפרועים. וואו, נראה לי שאני עוד הולך לי, אני הכי קשה במשחק הזה עוד הרבה פעמים. אבל לא משנה, זה כיף. פה יש את השתי אויבים האלה למעלה. בום. איזה יפה. עכשיו יש פה את האיש. נראה לי אני פשוט יהרוג אותו. קדימה, קדימה, בוא נעבור. בום. חד וחלק, זה ממש קל. טוב, אני אנסה פה להתחבות עוד פעם. ככה, אבל טוב. מקווה שזה יעבוד, והם לא ראו אותי. אם הם ראו אותי, אז חבל לי. אם חבל לי. אוקיי. מטומטם זה... טוב, אני לא זז ולא כלום. אין לי כוח. נו מה, הם רציניים איתי. טוב, אני אנסה את זה עוד פעם אחת. אם זה לא יצליח, אני אנסה אחרי זה. אולי ילך לי יותר טוב. אין לי מושג איזה צמחים הוא רוצה שאני... אין לי מושג איזה צמחים הוא רוצה שאני אהיה בהם. להתחבא בהם, שהוא אומר לי שמה... להתחבות, ואיך הם ראו אותי, מה זה? אוי, יש לי סכין זריקה. מה זה? טוב, לא משנה. נרוץ לפה, שתי אויבים למעלה. כן, אני רואה, fire on free. 1, 2... אז שינת את הזווית, מי שראה.
רוץ. נשחק פה. עכשיו נמשיך, נתחבא איפשהו. בוא נחשוב קודם איפה נתחבא. פה זה לא היה טוב.